אני רציתי לדבר איתך על התופעה שנקראת תשאול מה אתה חושב על הקשר של בן וויד ליצירתיות. נראה לי שאולי כדי אפילו להרחיב את השאלה באופן כללי למשני תודעה למיניהם. חד משמעית. מי שעשה ויודע שהם בהחלט משנות תודעה. אתה יודע, הייתי בסשנים בחיי שבה אני קם ואומר, אם נכנסים לפסמים עוד פעם לחדר, אני לא פה יותר. כן. והייתי בסשנים שזה ממש היה בסדר גמור. נורא תלוי באדם ובצורה בה הוא נושא את הסאטלות שלו.